בצפון, כי שם קוראים דברים מהם יותר חמורים. זה גם לא רק בצפון, זה גם בלוד. כן, גם בלוד כמובן, גם בדרום, דרך אגב. איתנו יאיר קראוס, הוא כתב מקור ראשון בצפון, מה קורה יאיר? שלום חברים, בוקר טוב. בוא, תסכם לנו ממש בקצרה את השחרורים ואת מה שקורה באקו. בוא נתחיל באקו, כי הבנתי שהיה שם התפתחויות משפטיות השבוע. כן, הסיפור בגדול של מערכת המשפט, אני לא חושב, תרשו להיות ציני, כצפוי, מתייחסת לאירועים, לפרעות שידענו במאי, כאירועים נקודתיים, כל מקרה לגופו, לא מתייחסת לקונטקסט הכללי. אני חייב להגיד שאתה פשוט נשמע נהדר, ואני רוצה שאחרי זה תכתוב לי איזה אוזניות אתה משתמש. אוקיי. תודה, זהו. אנחנו פשוט הבנתי ריכוז. אקו משחררים מהעצורים הזה, בית משפט משחרר בצורה סיטונאית את העצורים. כמו שאני אומר, אנחנו צפינו את זה. אני חושב שאפשר לומר בצורה צינית שזה לא מפתיע, אבל אנחנו רואים כיצד מערכת המשפט, גם הפרוטוקולים, מתייחסת לאירועים במאי האחרון כאירועים ספורדיים, נקודתיים, ולא כמכלול, משחררת עוד ועוד עצורים, נאשמים. כאלו שבאופן אקטיבי, עם ראיות, עם צילומי מצלמות אבטחה, השתתפו בלינצ'ים, בפרעות, בידועי האבנים ובהצתות, בהם הצתת המלון האפנדי. הם משוחררים בזה אחר זה, לפחות מי שאני מספיק לעקוב, לא בכדי, לא ניתן. תגיד, אני מבין שהתיקים שם סגורים, למה בעצם? כי בעיקר אני קורא... לא סגורים, זאת אומרת, יש עליהם איסורי פרסום וכדומה. גם איסורי פרסום וגם יש ראיות, בעיקר אני קורא את כתבי העת, הכרעות הדין, בעיקר השופטים מסבירים, שופט אחד הסביר מי שהלהבות שכחו גם אם לא פסו, אחר אומר, וכעת מי שהשקט שב לאזור. שקט אומרת, בסופו של דבר, בפוקפה, כן. השופטים כן. אומרים, בן אדם, ביחד עם מאוד פורים. איפה שהשופט גר בטוח יש שקט. כן, אבל זאת אומרת, הם לא מבינים, זאת אומרת, קודם כל השופטים לא מודעים לחגיגות ולחפלות ולכבשים ולחגיגות... למה זה רלוונטי לחגיגות? רק ראינו אתמול בלוד. למה זה רלוונטי בכלל אם בן אדם מנסה לשרוף יהודי בחיים? כי מדובר בו, זאת אומרת, אם היה מדובר באדם בודד שלא יצא לפרוע ולרצוח כחלק מקולקטיב המוני, מיעוט אמנם, אבל עדיין מאות נערות של פורעים שיצאו לרצוח ולבזוז ולשרוף יהודים ולעשות בהם בלינץ' לשפטים. אז צריך לראות מה המטרה. בסופו של דבר למערכת המשפט יש שתי מטרות. ענישה והרתעה. ענישה כל קהל ביג'יום. לדעתי שתי המטרות האלה הן לא המטרות של מערכת המשפט האחר. אז אם מטרה היא שליטה? אני לא יודע מה המטרה. שליטה ו... בפנסיות. בפנסיה, כן. זאת אומרת, יש לנו פה שלוש גופים שאחראים לדאוג לסדר במדינה. המשטרה ומערכת המשפט והמדינה, הממשלה ככלל. המשטרה כשלה, היא לא הייתה כאן להגן על חיי היהודים במהלך הפרעות במאי. אם קיווינו שלפחות מערכת המשפט היא זו שתעבד את ההרתעה... רגע, אבל אז המשטרה כן הצליחה לתפוס וכן הוגשו כתבי אישום, הפרקליטות כביכול כן עבדה. לא, לא, אני אומר במאי היא כשלה. לא, ברור, בזמן אמת. המשטרה הביאו, בסופו של דבר, השלב הבא שחייב לעצור את הסחף הלאומני, שצריך לגרום להרתעה, שצריך לגרום לכך שבפעם הבאה, בסיבוב הבא, אותם ההמונים שיבקשו לצאת ולרצוח ולשחוט יהודים ברחובות, ידעו שאם הם יעשו זאת, יש בסוף הדרך בית משפט שיכניס אותם לשנים ארוכות לכלא ויחמיר איתם את הדין ויראה בהם כגורמים שחייבים להרחיק מהחברה הנורמטיבית. בסופו של דבר, בתי המשפט משחררים אותם, מחזירים אותם להמונים שרואים בהם גיבורי פלסטין, שמקבלים אותם בשחיטות של כבשים ובארוחות ערב עם סרטנים ודגים, כמו ששלשום אכל אחד המשוחררים שעליו חשפתי במקור ראשון, ואין, זאת אומרת, אין, אנחנו מאבדים את ההרתעה, מאבדים את הענישה, מאבדים את המומנט. אגב, צריך להגיד שרם... לא מאבדים, זה איבדנו אותו מזמן. לא, צריך להגיד פה, שיהיה ברור לכולם, שרם מאוד מעורבת בניסיונות לשחרר את האנשים האלה. כן, גם אנחנו צריכים לזכור שבסופו של דבר, כשאנחנו מדברים, רואים את מנהיגי הציבור הערבי, הם מדברים בשתי שפות, ואתן לכם דוגמה. איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, נפגש עם נשיא המדינה הרצוג לפני מספר שבועות, הוא כותב בטוויטר בעברית, כולנו מתרגשים, אוהב אדם, אוהב שלום, מספר על הדו קיום ועל הרצון לעודד חיים שותפים. קומביה, קומביה. נופת צופים. סמוטריץ' ואיימן עודה מחר ביחד אל השקיעה, הפוסט הציוט שלו בעברית, אבל
בזכות גוגל טרנסלייט, שאני הולך לפייסבוק וקורא את הפוסט של איימן עודה בערבית, אני מבין שהוא כותב שדרשתי ודיברתי עם נשיא המדינה שיפעיל את כל השפעתו ואת יכולותיו וינחה על שחרור וחנינה אוטומטית לכל הנאשמים, לכל העצורים, לכל מי שלקחו חלק באירועי מאי 2021, ואנחנו נפעל, הוא כותב, למען שחרורם של כל הגיבורים הללו. אבל הוא באופוזיציה, אנחנו יודעים שיש מפלגה בקואליציה שאתה אומר. יש פה תהליכי עומק מאוד מדהיגים. אני מזכיר לכם את ההפגנות בכל שבוע שהיו בחודשים עד לא מזמן באקו, כאשר אפילו סעיד אלחרומי, המנוח, שלושה ימים לפני שהשיב את נשמתו, לפני שמתו, הוא הגיע לאקו להשתתף. נפל בקרב, בדיוק, הגיע לאקו כדי לחזק ולעודד ולתמוך ולהעביר לאסירי הכיבוש הישראלי, הפלסטינים, שהוא ידאג לשחרר אותם אחרי, הוא מדבר כמובן על אותם נאשמים ואותם עצורים בפרעות. יש פה תהליך מדהיג מאוד, והאמת שאם אי אפשר לעקוב אחריו, זאת אומרת, מי שאני צריכתי לעקוב, אני יודע מי שוחרר למעצר בית, מי שוחרר מהכלא. לגבי השאר, אלו נעלמים. את בארצי המשפט לא בכדי מסתירים את הליכים השיפוטיים לגבי אותם אנשים. אין לנו תמונת מצב לגבי כתבי אישום. טוב, ירקס, אנחנו נפגוש את כולם בפרעות הבאות. כן, בדיוק, אל תדאג, הם לא הולכים לשום. תודה רבה לך על עבודת הקודש. אתם בתל אביב, אני... אל תדאג, גם בתל אביב. אנחנו נבוא לבקר. לא, אין תודה רבה לך על עבודת הקודש שלך, יאיר קראוס, מקור ראשון. שלום לשילה פריד, עיתונאי מקור ראשון, אהלן. אהלן, שלום לכם, בוקר טוב. אז בעצם אנחנו מגלים, אתה תושב לוד, נכון? לא, כן? לא, כן, תושב לוד. לא, כי הוא גר לפני זה בתל אביב, אני לפעמים מבלבל לשילה, אני מכיר את שילה אישית. ובעצם אתה גר בלוד, בעיר הנפלאה הזו, שחוותה מכה מאוד קשה בתקופת שומר החומות, ועצרו שם הרבה, נכון, נאשמים בפרעות לוד, מסתבר שהם לא נשארים בכלא, אלא משוחררים להם לדרכם. תראה, בעצם אנחנו מדווחים על זה שוב ושוב, על עוד עצורים, גם נאשמים בעבירות קשות, שמשתחררים ממעצר, וחלק מהמקרים מסגרים עתיקים, וחלק מהמקרים עתיק הפלילי ממשיך להתנהל, אבל המעצר, שהוא נועד גם כפי חקירה וגם מעצר מניעתי, בהרבה מהמקרים מסתיים בהוראת שופט. השבוע שני עצירים שאפילו בבית משפט מחוזי נקבע להאריך את המעצר שלהם עד לתום ההליכים, התיקים שלהם מגיעים לבגץ, ושם כן הוחלט לשחרר אותם. אחד מהם מואשם בדקירה של אדם שבמהלך חודש מאי, במהלך הימים ככה של הפרעות, יצא מבית כנסת ונדקר. אגב, אירוע שהוא אפילו צובט את הלב במידה מסוימת, כן, אני מסוים רגע בצד את כל הנימוקים המשפטיים, אז אתמול נפוץ לו ברשת איזשהו תמונות שהוא חוזר הביתה, ושם חוגגים לו ומחבקים אותו, כי אנחנו יודעים שהפצוע באותו אירוע לא חזר מאז לחיים סדירים, הוא עדיין במצב ככה של שיקום, מצב קשה, גם מצב טראומטי, לכן יש פה איזשהו עניין של צביטה בלב. עציר נוסף שמשתחרר השבוע, הוא היה שותף לאירוע של השלכת בקבוקי תבערה לבית משפחה יהודית בשכונת חב"ד בלוד. סלמין אל... עזוב את השם, לא מעניין. זה תועד? יש הוכחות? האירוע זה תועד, סולם. הם חוליה של 10 אנשים שמואשמים בעבירות של טרור. אז למה שחררו אז? אז במקרה של המשוחרר בנושא בקבוקי התבערה, אז פשוט הנימוק היה שהוא לא זה שהשליך את בקבוקי התבערה, אלא היה שותף להכנה שלהם והשגת הציוד, ולכן אפשר להקל בתנאי המעצר שלו יותר. זאת אומרת, אם אני רוצה עכשיו לסגור חשבון עם יונתן דובוב שירד עליי פה בפייסבוק לייב, ואני רק מכין את בקבוקי התבערה, ואור שירזי הוא זה שהשליך אותם, אז אני משוחרר למעצר בית. נכון. פשוט מדהים. פשוט מדהים. זה נשמע... כן, זאת הייתה החלטה של בגץ, גם בניגוד אגב לעמדת הגורמים האחרים. ושוב, זה גם צומת הלב וגם צריך להבין, אני לא משפטן והנימוקים המשפטיים כבודם במקומה מונח, אבל ברמת ההרתעה וברמת האם אנחנו מדברים על גל פרעות שיבוא ומתכוננים לסבב בית ומדברים על זה המון, גם במשטרה, גם בכנסת. אתם מתכוננים לסבב בית? כאילו זאת אומרת, זה אופציה שמונחת על השולחן? לא, הם מדברים על זה, לא אני, כן, אומרים את זה גורמים במשטרה, גורמים ביטחוניים, מדברים על זה בדיונים בכנסת.
התושבים בלוד מתכוננים לגל הבא? זאת אומרת, מבחינת ההכנות או גם מבחינת הביטחון האישי? אני לא רואה פה איזה שהן הכנות, אתה יודע, בעיקר מקווים שלא יראות, הכל, אתה יודע. החיים חזרו למסלולם אצלכם שם? זאת אומרת, הכל, כולם חברים? החיים חזרו למסלולם, תראה, מדי פעם יש משהו שמפריע, אבן שנזרקת, כתובת שמרוססת, ברמלה, אם אתם זוכרים, נעצר בשבוע שעבר תושב עזה שנכנס לישראל ביתר כדי לסעוד את אמו, ואחרי שורה של הצטות אוטובוסים והצטה של סוכה וסוכות, ובחלק מהאירועים האלה גם היו כתובות לטובת ארגוני טרור על הקיר ליד כלי הרכב השרופים. אז אתה רואה שמדי פעם ככה, גם ברמלה בלוד ובאקו וגם במקומות אחרים, יש את האירועים האלה שתמיד מזכירים לנו שהשקט הזה הוא שברירי והוא שקט מה שנקרא לפרקים. עכשיו, כשרואים כל הזמן את התיקים הנסגרים ואת השחרורים ממעצר ואת ההקלות, אז אתה יודע, מה ירתיע את הבא בתור שירצה לעשות את זה? הוא יודע שהחבר שלו שעשה דבר דומה, בסך הכל יצא בזול. לצד הנימוקים המשפטיים שכבודם במקום המונח, צריך לחשוב גם על כל המכלול. זה אותה מערכת משפט ששלחה לשלוש שנים לכלא, אדם שהשליך נעל על שופטת או שופט. לא, זה גם, בואו. אתה מרגיש שהמשטרה עושה הכנות כלשהם, לא יודע, או שהמצב בלוד... המשטרה נראה לי בסדר גמור בסיפור הזה. אני חושב, מה, בפרעות שלו? לא, נכון, בפרעות הם לא... הייתה בהלם בימים הראשונים של שומר החומות, מאז היה שינוי תפיסה מאוד גדול, יש יותר, הרבה יותר מעצרים. גם עכשיו באירועים קטנים שקורים, אז המשטרה יותר עם אצבע על הדופק, יותר נכנסת לתמונה, יותר מבינה את התמונה. בוא נגיד שהמשטרה היום היא הרבה יותר קשובה והרבה יותר פועלת בנושא הזה. הבעיה, ואת זה גם אומרים גורמים במשטרה לא פעם ולא פעמיים, אומרים את זה, שבסופו של דבר גם אם המשטרה הביאה את החשוד למעצר, פתחה בחקירה, הביאה אותו לבית משפט, שם כשמגיעים לשדה המשפטי הם נתקלים במדיניות מקלה שפוגעת בעבודה שלהם. אגב, לא רק בפשיעה לאומנית, גם בכל נושא תפוצת הנשק בחברה הערבית, שעכשיו בכותרות. גם פה השוטרים אומרים, אנחנו עושים את העבודה, אנחנו עוצרים את האנשים, אנחנו תופסים את כלי הנשק, בסופו של דבר מגיעים לבית משפט ונתקלים בהסדרי טיעון, בעונשים מקלים, בשחרור מהיר ממעצר. כאילו בסדר, כל העבודה הקשה שם פוגע בעבודת האכיפה הזאת, ובסוף זה לא פוגע באכיפה, רק זה פוגע גם בתחושת הביטחון האישי, ולא רק בתחושה, בביטחון האישי של האזרחים. חבל מאוד, בסוף השופט הולך הביתה, ככה רגוע ומשחרר את הפושעים חזרה לרחובות. טוב, שילה פריד מקור ראשון, כרגיל, באומנות ובכישרון, דחדכת אותנו וצדק. אנחנו מודים לך. קצת ככה קרחתן לפני שבת. תודה רבה לכם ששבת שלום. תודה רבה שלום. אגב, אפרופו דוד בנויש, לא משנה מה שמשפחה, לא צריך לקרוא, אני תושב לוד, מגיב בפייסבוק לייב ואומר, אני תושב לוד והמשטרה לא בדיוק עושה את המוטל עליה, מרגילים אותנו לקבל זריקת האבנים וכו', כחלק משגרה שלא מקובלת בעינינו. לא רק בעיניכם, בעיני כל משטר תקין.